הופקינס. פרחובסקי על הריבאונד, הופקינס עושה עבירה, וזה בלתי ספורטיבית, זה הסימון. זה לא היה דבר מכוון, הופקינס רץ שם לריבאונד. בואו נרגע עם העבירות הבלתי ספורטיביות האלה. אני, תראה, השופט החליט שהוא רץ בשביל לפגוע בפרחובסקי. לי נראה כמוך שהוא רץ לקחת הופקינס עם ריבאונד, גם בשביל לפגוע בפרחובסקי, נתנשו, אבל זו החלטה. אתה יודע מה, בוא אני אשאל אותך שאלה פרקטית הגיונית. אתה רואה את הופקינס לוקח סיכון שהדבר הזה ייפול עליו בכוונה? בתור אחד שמכיר את הופקינס שהוא בחור שקשוח, אבל הוא לא בחור טיפש, ממש לא. מזל שפרחובסקי מתאושש מהדבר הזה, הייתה פה נחיתה לא טובה על החיבור בין הגב לירך. של שניהם. או לישבן.